ערב טוב לכולם וחג שמח, רמדאן כרים, חג מריה. כמה דברים קצרים אחרי כל מה ששמענו כאן, אין הרבה מה להוסיף. אבל מה שבכל זאת, אני חי בהרגשה שכל השנים לימדו אותנו והתרגלנו לזה לצערי הרב, להיות מופרדים, להיות מפוצלים. יש יהודים ויש ערבים ויש דתיים ויש חילוניים ויש פריפריה ויש מרכז. ואולי פעם אחת אנחנו נחשוב בתוך עצמנו ונגיד שבעצם זה הכל אחד, אין פריפריה ומרכז, יש רק מרכז, והמרכז הזה צריך להיות מקריית שמונה עד אילת, דרך בקל רביה וערב אל הרמשה וביר הדאג' ואיזה כפר שלא תזכירו, זה הכל אחד, זה הכל מרכז. ובכל תקופה יש איזה מישהו בכנסת ובממשלה שמנסה לעשות בדרכים של הפרד ומשול לשלוט על האנשים שחיים בארץ הזאת. בזמן האחרון אנחנו רואים את זה אצל ליברמן והחברים שלו, חוק הנאמנות ואחר כך חוק הוועדות, ולפני איזה שלושה שבועות החוק שימנע את הערבית להיות שפה רשמית. ואני רוצה להגיד לליברמן ולחברים שלו, אנחנו לא נולדנו מעבר לים, אנחנו נולדנו פה בבית חולים דג'אני מעבר לפינה, ואנחנו רוצים לדבר ולכתוב ולקרוא את שתי השפות, גם את הערבית וגם את העברית. כי אלה השפות שלנו ואלה השפות של המקום הזה. ואני מקווה שמכאן אנחנו נמצא בכוח כזה של ייחוד, כמו שאמרה הדוברת שריגשה אותי מאוד לפנינו, וביחד, לא יפו ולא רוטשילד, אלא ביחד, גם יפו וגם רוטשילד וגם שכונת התקווה וגם כל מה שאנחנו קוראים פריפריה. מספיק לגזור אותנו ולקרוא לנו מגזרים, אנחנו לא גזורים ולא רוצים להיות גזורים, אנחנו רוצים אחד, קיום אחד. את השיר הבא חלק מהאנשים ביפו מכירים, כי הוא מושר כאן במקהלה, קוראים לו זמן סלאם, והוא אולי יותר מהרבה שירים אחרים מסמל את הייחוד הזה של הערבית והעברית ביחד באותו שיר. السلام يا حبيب نفس تهمي رحيبا كالبحار السلام يا حبيب نفس تهمي يا حبيبي
Salam.